יערה, בואו. בואו, מברכים את נעמה. רגע, ומברכים שציוונו להגיד לראות של חלוקה. אני אשכנזי עליה. יערה זה לא והביא. חובה, זה מה שאתה בוחרת. בואו, תהיו פה. איפה טל? אחרי זה לא ישנים בלילה כמה ימים בגלל זה. למה מחכים? טוב, ליערה ולזה, להורים. רגע, אני לא מבין, מה עושים לך? טוב, החלקום הזה הוא הסוכר שבסוכריה שלי, הבכורה שלי, שהחליטו להתחתן היא וטל, ואני מאחלת לה הרבה בריאות, אושר, פרנסה, אהבה, ילדים מקיר לקיר. ילדים מקיר לקיר. בבית של סבתא? רק אושר ושמחה, ושיתגשמו כל משאלות ליבך לטובה. אמן. גם אני יכולה. זה רק אינטנסיבי. רק ממש אינטנסיבי. אי אפשר. מה? צריכה לשים לה לוקום. מה זה קשור? לא חבל על הרחת לוקום? אחד לבן. אחרי זה אתה אוכל את זה. צריך לאכול מהאצבע. אין לי שום בעיה עם זה. ואני מברכת אתכם. קודם כל שתהיי אישה טובה לבן שלי. ובאמת שתקיימו ביחד ותדעו ליישר עיבורים ביחד אם צריך. ותבואו עם הרבה נכדים אליי לקיבוץ. אפשר גם נכדות דרך אגב. גם נכדות, כן. פחות טוב, אבל אפשר. לא, מרחתי אותה. בסדר, חכי. מי עכשיו? עכשיו את תקבלי נשיקה ממנה. מזל טוב. אילנה, קומי. קומי, לא? אילנה! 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 ייי! נו, תשאירי. יאללה, ציד. יבוא לחנה מג'וז מנה, יבוא לחנה מג'וז מנה. רגע, זה לא בקצב. לא, שיהיה לך מזל טוב, תהני, תצליחי, ותהיי אימא טובה גם, ושנה טובה. יערה! יערה, קומי, נו. יערה מתביישת בעיראקיות שלה. נישואים טובים, אושר, בריאות, ילדים, כל מה שתרצי בחיים, את תקבלי. אמן. אמן. עירית, סברי לאה. הנה פה. תראה את הכוס, תכף מישהו מפיל את הכוס. זה סימן לדברים טובים. אפשר לעבור על ההתחלה. לא, עוברים לרגליים. לא, למה? לא קרה לי שלך, רגע, רק נשים? רק נשים, רק נשים. אז רגע, ולמה אתה בא לצחוק? ואתה בא לצחוק? לצחוק? כן. כולם ברכו את נעמה שהיא תהיה כלה טובה. אני מאחלת שטל יהיה חתן טוב. למה שרק היא תהיה כלה טובה? שגם הוא יהיה חתן טוב. ושיביא לך אושר. אמן. וכל טוב בחיים שלך. זה כמו המנהש. איזה אפליה. היא חתונה שוויונית, מה זה? יש עוד כמה מצוות, יש פה... לא, אבל לפחות עשיתי חדר שוויוני. יעל. עוד תעשו, אני לא מכיר. כל מה שאתה אומר. אמן. יאללה, הילה, גם. נעמה? שב. לא נעמה, יערה. למה אתה חושב?
מגיע לה. רק נשים נשואות. יערה, מהצד השני. נשים נשואות, היו לנו את גן. כן. מה, נשים נשואות? יאללה, נו. יאללה, נו. עכשיו דברים רווקים. אני זוכר מה אמרתי רגע עם מלאך. אין בעיה. אמא, יש לנו מאוד מישהי. בואי נו. די, חכה, מה הניסוי? למה אתה לא מציע כבר? יש מסורת, אני מבקשת שעד יום שני כבר הדברים יבואו. אמן. אמן. שנייה. לא שמעו. לא שמעו עוד פעם בכל רם. זה ברכה אישית. שיקה. אמן. נו, מה נשאר עכשיו? ליאור. אחרון. הוא הביא את זה על עצמו. רק נשים נשואות. מה זה קשור? יש קבוצה. יש תאריך כבר פה, תאמיני לי. לא, הילה. אמן. תקחי, ליאור. יאללה, עכשיו יאיר. עכשיו הדודה. איך יאללה זה כבר? לא, אני רוצה אחד. כמה אצבעות יש לך דרך אגב? אני מאחלת לך, אני כולי נרגשת. רגע הזה, שאני שמה לך. עכשיו שומעים אותך מקטרת. אני ממש מאושרת בשבילך, שיהיה לך הרבה אושר, שמחה, בריאות טובה, לך ולטל, ושיהיה לך בריאות טובה עם משפחתך היקרה, הסובבת, שתדעי לך טוב. יאללה, לא הבנתי כלום. טוב, אפשר מחיאות כפיים. חשבתי שהאצבעות שיש. כולם. עכשיו, מי שרוצה עכשיו ברכה. רגע, בשביל זה אתמול רצית את ה... עכשיו לקחנו פה את הרחת לקום, ואת זה כל אחד לוקח, מי שרוצה ברכה. נעמה? נעמה? מי שרוצה זה אתמול רצית מחזק? יאללה, אביה, קדימה. אביה, קדימה, נו. זה בסדר, מותר. את לא יודעת איפה הידיים היו קודם. נו, אביה, תראי. טוב, יאללה, איזה שיר שלך קנו. לא מגרד לך באף, תגידי? תקשיב עלייך, אביה. איזה טעים? האדום. נדבק פחות טוב. וניקח עכשיו אחת לקום, יש לי סיכוי להתפתח אותו? בשני.